שקופה כאילו, בסדר? אבל איך אני אחווה את זה? אני שואלת את השאלות. על ידי הבנה, על ידי הבנה. אני מסביר לה עוד פעם. אם תביני שזה באמת ככה, את תחווי את זה ככה. אם תאמיני שזה ככה, את לא תחווי את זה ככה. אבל אם תביני... אבל איך אני אגיע להבנה הזאת? על ידי שתבררי. רגע, עכשיו שנייה. אחר כך, מה שקורה אחר כך? אמרתי, אני אומר את זה עוד פעם. את קודם כל תביני שזה קורה דרכך, אחר כך את תעלמי לגמרי ואת תהפכי להיות הראשון. בסדר? עכשיו, איך עושים? בפשיטות. בואי נגיד ניקח דוגמה למשהו ספציפי וננסה לשנה לך בו את החוויה. אוקיי, בסדר? אני יושבת כאן. נגיד, אני עכשיו יושבת כאן. נגיד, יש לך עכשיו מחשבות בראש. אוקיי. כן. מה זה המחשבות? מה את מרגישה? את מרגישה שעכשיו את יושבת כאן, נכון? כאילו, יש לך איזה מחשבה, איזה רצון. בואי נגיד מה שאמרת לי קודם, אני רוצה לצאת מהחווה של הבאר ולעבור לחווה של האוקיינוס, אוקיי? מה, מאיך המצב הזה מגיע? למה יש אגב לזה שאני יושבת ככה? לא, כי יושבת זה כאילו סתם קורה מסביבך, אני כאילו רוצה משהו שבחוויה שלך, את חובה, אני רוצה לצאת מחוויית הבאר ולעבור לחוויות האוקיינוס, נכון? אוקיי. בואי ננסה לחוות את זה, את החוויה עצמה, זה חוויה מצומצמת, זה חוויה מוגבלת, נכון? כן. זה חוויה של כאלה, אני מרגישה ב... בער, אני רוצה לחוות אוקיינוס. Okay. עכשיו, בוא ננסה את החוויה הזאת לשנות אותה על ידי התבוננות לתוכה. בסדר? אוקיי, אז אני רוצה, אבל אין פה אפשרות להתחמק. אני שואל אותך שאלות, חייבת לתת תשובות. אין לא יודעת, לא זוכרת, לא ברור לי, אין דבר. Okay. צריך לתשובות. עכשיו, אני חובה שאני נמצאת בבער, ואני חובה שאני רוצה לצאת לאוקיינוס. שיש אוקיינוס שרוצה לצאת אליו, נכון? כן. Okay. עכשיו, בואי נשאל שאלה. אני חובה... רגע, סליחה, החוויה של האוקיינוס זה בגלל שאנשים סיפרו לי. לא משנה, מה זה משנה? זה משנה? לא משנה. כרגע את חובה את זה. שנייה, רגע, שנייה, כרגע את חובה את זה. כן. אבל דרך אגב, אם את מצליחה להבין אותם, זה אומר שבתוכך יש משהו שמסכים איתם קצת. כן, מסכים. כי אם בכלל לא היית מסכימה איתם, אם זה בכלל לא היה נכון, לא היית מבינה אותם. אוקיי. משהו עוד מבינה, יש משהו שהם אומרים. עכשיו תסתכלי. שאת חובה את חובה צמצום. עכשיו בואי נעשה הפוך. תני לי דואג, מסיפרת בהתחלה כמה טוב לך, בלה בלה בלה. לא שטוב לי, שאני חיה בהרמוניה עם כל הסביבה. כן, כן, כאילו כן. בעיות איתם. אבל אז את אומרת, אבל אני רוצה להיות אלוהים להרגיש שאני כל יכול, נכון? נכון או לא נכון? כן. נכון, זה חייב להיות מוחלט. עכשיו, תני לי דוגמה למקום בחיים שאת חובה שאת לא כל יכולה. אל תאפי את זה, תגידי, כן, יש לי הרמוניה, אני לא צריכה לעבוד, בלה בלה. אז לא, תני לי דוגמה לדבר, זאת אומרת, הנה, אני לא יכולה לעשות את זה, אני רוצה להיות יכולה לעשות את זה. לא חסר, רק תהיה, כאילו טיפה כנות, זה לא מורכב כל כך. דוגמה למשהו שאני לא יכולה לעשות? אבל אני לא מנסה לעשות. אבל תראי, אם לא, אבל את רוצה לעשות, אם לא היית רוצה, לשנות את המצב שלך בשום דרך, לא היית באה אליי בכלל, נכון? כן. את באה כי טוב לך, אבל את רוצה משהו מעבר. אז איפה את מרגישה מוגבלת? איפה החיסרון? והחוויות הפנימיות שלי. לא, דוגמה, תני דוגמה, בואי ניקח דוגמה. אני יודעת, אנשים מספרים לי שהם חווים דברים, ואני לא, וזה מציק לי. הבנתי, אוקיי. עכשיו, את לא חווה דברים מסוים, את רוצה לחוות עוד דברים. עכשיו, מה אחראי לחוויה שלך? מה גורם לכך שהם יחוו ואת לא תחווי? בוא נשאל לגבייך. את לא חווה התחדשות, נגיד. את רוצה התחדשות בעצם. את רוצה כל יום לקום לעולם חדש. לא, את אומרת, מה, כל כך הרבה זמן לחיות באותו עולם? בוא נחליף, נכון? אי אפשר להחליף, אה? אז, אבל אפשר. את אומרת, אני רוצה אחד חדש. התחדשות. כן, כן. רבי נחמן אומר, מי שרוצה כל רגע להיות בעולם חדש, חייב לקבל שכל של ארץ ישראל, להבין שזה אחד וזה מתחדש. אם את באמת, אם מבינה שזה מתחדש כל הזמן, אז היא תחופה שזה מתחדש כל הזמן. אם את חושבת שהחדר הזה, הוא קיים פה עכשיו, כהמשך של הרגע הקודם, אז את חובה, אז את חובה שאת זקנה, את חובה, אני כבר ממשיכה, זה ממשיך. אבל אם היית מבינה, רגע, אבל החדר הזה עכשיו נוצר, אז היא תחופה שהוא עכשיו נוצר. זה לפי מה שאת מבינה. אוקיי, עכשיו אני רוצה שניקח חוויה אחת שלך, של מגבלה. את מרגישה שאת מוגבלת במה? ואל תספרי לי שהכל טוב. כי אם הכל היה טוב לא יתבע. מה שאת מוגבלת? אני רוצה משהו. מה את רוצה ושאין לך אותו? דוגמה. אני רוצה
תראי, אם אין שום דבר שאת רוצה, אז לא היית בא. אז אני אומר, אני רוצה את ה... כן, אבל מה זה אומר? לא, אבל את אומרת, אני רוצה את החוויה, אבל מה את רוצה שיקרה? מה? אני בעצמי לא יודע. אז בואי ננסה להבין, רגע, חכי. יש לי מישהו שעובד עליי. אז מה, את רוצה להבין אם יש אוקיינוס או לא? זה מה שאת רוצה להבין. יש משהו פנימי יותר. אם יש, יש חוויה מאוד גדולה, שאני לא חוויתי אותה אף פעם, ואנשים קראתי עליהם וסיפרו לי, ואני אין לי את זה. אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון אפילו. אני אומר שזה נכון, אני לא חושב שהם הבינו את עצמם, אבל אני אומר שזה נכון. עכשיו תסתכלי משהו מסוים, אוקיי? שאת בסופו של תהליך עדיין תמשיך ללכת ברחוב, בסדר? אבל שאלה היא, ואם לא תלכי ברחוב, אז תלכי במקום אחר, זה לא משנה, נגיד שבסופו של תהליך תהיה בחלל החיצון. אז תראי כוכבים, במקום לראות אנשים, בתים, תראי כוכבים, זה לא משנה, זה אותו דבר. לא משנה איפה תהיה, עכשיו. השאלה היא, אנחנו רוצים לשנות את החוויה שאת חובה את ה... את ה את כאילו יש לך, את בן אדם, את, יש לך חושים, מקבלת מידע, את חובה קיר, ארון, בסדר? את עכשיו רוצה לחוות את זה אחרת. עכשיו, כדי לחוות את זה אחרת, את חייבת לדעת משהו חדש על זה. לדעת משהו חדש על זה. מה זאת אומרת? נגיד שעכשיו היה פה, פסל, בסדר? את עוברת כל יום, את רואה את הפסל, את חובה פסל. אם פתאום אני אספר לך, את יודעת, הפסל הזה הוא רובוט מתוחכם שצופה עתידות. עכשיו, תעברי לידו, זה אותו פסל, אבל את תחווי אותו אחרת. אותו פסל, למה? כי את יודעת לעבוד משהו. ואם פתאום יספרו לך הפסל הזה שחשבת שהוא כל כך חכם, נגיד עכשיו בנתרה בן אדם, את אומרת איזה חכם או איזה חכם, ויגידו לך, זה בכלל רובוט. זה לא, תחווי אותו אחרת. את אותו אחד, את תחווי אותו אחרת. זה מה שאני אומר, ושאת צריכה לנסות להבין את מה שקורה סביבך. מה זה נקרא? העולם הוא חי. בוא אני כבר אקדם אותך, מה זה החוויה? תקשיבי, איך אני חווה, בסדר? העולם הוא חי. מה הכוונה העולם חי? בחיצוני, העולם נראה די מת. בסדר? הכל כזה קיים, הכל ממשיך, מהקודם, זה לא משתנה הרבה, כדור הארץ נשאר אותו כדור הארץ, הכל סטטי. בני אדם זזים מפה לשם, בסדר, עושים עוד בית, פחות בית, כאילו זה לא... מה הולך כאן? שום דבר בסוף מתים וזה לא רציני. אבל יש, בוא אני כבר אביא אותך לחוויה, בסדר, אני כאילו אסביר לך כבר את זה ותראי אם את מצליחה להתחבר לזה. יש דבר אחד יפה בכל העולם הזה, רק דבר אחד. מה יפה? החיבור של היש והאין. בסדר? מה זה נקרא יפה? אם עכשיו הייתי מראה לך קסם, הייתי אומרת וואו, נכון? אחת מהסיבות שאת נהנית בהרצאות זה כי את חווה, איך הוא חשב על זה, נכון? יש לך תמיד את ה, איזה יפה, איך זה התהפך, נכון? כן. עכשיו תסתכלי. הוואו, התחושה של ההתלהבות, זה מההתחדשות השכלית. איך זה יכול להיות? הנה קסם, איזה פלא, נכון? עכשיו תסתכלי. יש, עכשיו, אם נגיד אני אעשה לך קסם, את תתלהבי. תגיד, אני אעשה לך, אופ, הנה חתול, אופ, התלהב, בסדר? אבל אם את תראי את זה 100 פעם, זה כבר לא... עכשיו תסתכלי, יש, למה? כי זה כבר לא מאתגר אותך. כאילו הבנו שאפשר, בסדר, זה לא... את אומרת, טוב, הוא מרמה אותי וזה, והוא עושה חתול מהשרבול, וכאילו הבנו, זה לא. עכשיו תסתכלי. יש אבל קסם אחד שהוא תמיד קיים. שהוא תמיד קיים. את רואה נגיד פה קיר? את רואה פה קיר. קיר, מה את רואה מעבר לקיר? את חובה, קיר מת. בלוקים, שמו קיר, אין פה שום דבר מעבר, זה בית כברות גדול, יש פה קירות, זה... נכון? עכשיו, לעומת זאת, את יכולה לחוות את זה אחרת. אני נגיד, לא רואה פה קיר כשאני חושב על זה, מה אני רואה? אני רואה משהו שעכשיו נוצר. אני כאילו רואה כלום בצורת קיר. עכשיו נוצר קיר, עכשיו נוצר השיחה, עכשיו נוצרתי אני, עכשיו נוצר הזיכרון שלי. הזיכרון שלי, התחושת העתיד שלי, הידע שלי, הכל נוצר עכשיו, כל רגע חדש. עכשיו זה קסם שהוא לא נגמר. עכשיו, ובמקרה, הקסם הזה הוא גם לטובתך. מה זאת אומרת לטובתך? כי אם את נזכרת בזה, זה גם כל פעם הופך אותך לאלוהים. למה זה הופך אותך לאלוהים? כי אם את נזכרת שהכל נוצר בכל רגע מחדש, אז זה אומר שלפני שנייה היית אלוהים, ועכשיו את יעל, לפני שנייה היית אלוהים, עכשיו את יעל, נכון? אתה מבינה? כאילו, אם את מבחינתך את המשך של הקודם, אז את סתם בן אדם. אבל אם את אומרת, אני לפני פחות מרגע אחד הייתי אלוהים, הראשון.
ופתאום הפכתי להיות בן אדם. עכשיו אני אלוהים, זה בן אדם, אלוהים, בן אדם. בתוך, כזה במהירות, כל הזמן. אז את כל הזמן מחוברת לחוויה שזה גם השלם וגם הצמצום. אני לפני אלפית השנייה הייתי אלוהים, ועכשיו שמתי את עצמי בגוף, שמתי את עצמי בחדר, שמתי קירות, שמתי זה, ואני מדבר איתך. וזה כל פעם קורה מחדש. עכשיו, זה חוויה אחרת לגמרי, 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 אוקיי? עכשיו, איך אני הגעתי לחוויה הזאת? עכשיו, וזה חוויה קטנה. עכשיו, שנייה, זה חוויה הבסיסית. הבסיסית הראשונה שצריך להבין אותה. אם תהיה לך את החוויה הזאת, יהיה לך עוד הרבה חוויות נוספות. מה לדוגמה? כל פעם שתשמעי שני אנשים מדברים, או תראי משהו, התמיד זה יזכיר לך את זה, את החוויה שהכל אחד, את החוויה שזה היש והם מתחברים כל הזמן. עכשיו, איך זה עובד? מה ממני פשוט? קודם כל הבנתי שזה אחד. אחר כך מה שקרה זה שכל פעם שאני שומע משהו, זה מזכיר לי, הוא אמר את זה ואת זה, כי ככה יש כאילו איזה תהליך מחשבתי, כי זה אחד, כי זה אחד, כי זה אחד. מבינה? אז אתה כל פעם חווה התחדשות. יש לך מלא דברים, אין סוף דברים. אתה כל פעם מגלה דבר חדש על העולם. אתה מוזיז את האחבר של המחשב, הנה קיבלתי הבנה. אתה עושה זה, הנה קיבלתי משהו. כל פעולה, לא משנה, כל דבר אתה מבין מזה משהו. מה המשמעות של הדבר, מה זה אומר, מה הולך מאחורה. אבל זה כמו שיש פה המציאות הזו, זה כמו תיאטרון, יש מאחוריו עוד עולם, בסדר? והעולם הזה הוא השתקפות של העולם שמאחורה. עכשיו, כדי שאת תחווי את הקיר הזה אחרת, את חייבת לדעת מה יש מאחורה. פעם אחת את צריכה לראות, הנה, עכשיו ראיתי מה יש מאחורה. עכשיו, כל מה שתראי, זה תמיד יזכיר לך את מה שיש מאחורה. כי אם פעם אחת תראי את הבימאי, אז כל מה שתראי יזכיר לך את הבימאי. עכשיו אני מבינה, כאילו, למדתי עוד דבר על עצמי, עוד דבר על עצמי, מבינה? עכשיו, איך מגיעים לזה? על ידי התבוננות. עכשיו, תביני, זה שינוי, החוויה הזאת משתנה לא קצת, זה משנה לך את כל החוויה. זה לא שאת תהיה אותו אחד, אבל עם עוד חוויה. כל אלה שפגשת אותם, הם אותו אחד עם עוד חוויה, בסדר? עד זה הורה, עכשיו הוא משהו אחר. פה מדובר על חוויה שמשנה לך את החוויה של הזמן ושל המקום. מה הכוונה? שכשאת רואה מולך מקום, נראה לך גדול דוגמה, תחווי אותו אחרת. זה משנה לך את כל החוויות. עכשיו, איך משנים את כל החוויות? אבל זה את הכל. את היום נשואה עם ילדים, נכון? ברגע שהחוויה הזאת תיכנס לתוכך, את גם נשואה עם ילדים פה בכדור הארץ, אבל בחוויה את לא נשואה עם ילדים. זה כמו שיש קיר, אז יש יעל שנמצאת נשואה עם ילדים. אבל אני עצמי, אני בכלל נמצאת בעולמות, במשהו אחר. זה כאילו משנה לך את כל החוויות. לא, שתביני, זה לא חוויה קטנה של טוב, אני גם. לא, לא, זה כאילו, זה חוויה, את כאילו פחות כבר מזדהה עם הגוף, צורה, מקצוע, זה לא סתם, זה... אז יש, כמו שיש קיר, יש גם אותי, כאילו את הגוף, אבל זה לא אני, כאילו, אני משהו מעבר. היום למשל, כן. נגיד, כשאני בשבילי הייתי בשבילי שבת, היו שם גזרים, אז אני רואה את הגזר, אחד קטן, אחד גדול, אחד זה... ופתאום זה נתן לי כאילו פלש, שככה בני אדם, אחד כזה, לדברים, להבנות כאלה אתה מתקבל? תארי לעצמך שכל יום היה לך 100,000 הבנות כאלה. כן, אבל זה לא בא ממני, פתאום זה קרה. נכון, אבל למה? כי צורת ההסתכלות שלך על העולם משתנה. אני מדבר על הבנות כאלה, אבל לא בעומק כזה, על עומק פי מיליון, בסדר? אבל זה הכוונה, שכל דבר, הנה, פתאום הבנתי משהו, הבנתי עוד משהו, הבנתי כל דבר, כי כל דבר הוא השתקפות של תהליך אחר. כן, אבל זה לא אני עשיתי, פתאום זה קרה. אני אתן לך דוגמה שנייה. אתן לך דוגמה, סתם דוגמה. את נגיד קילפת גזרים. כן. כן, אבל את הבאת עצמך למצב שזה יקרד לך. אז עובדה שזה לא קרה לך שלשום. לא, כן, עובדה ששלשום זה לא קרה לך. שאת שילית משהו בתוכך, אז פתאום את ראית, את פתאום חווית משהו חדש. אני אתן לך דוגמה. אני עכשיו את מקלפת גזרים, את אומרת, תראה גזרים שונים, זה כמו בני אדם, אוקיי? עכשיו, אני לדוגמה, נגיד הייתי חווה את זה קצת אחרת, מה הייתי חווה? זה אותו גזר, זה כולם אותו גזר, אבל הלבושים שונים. ומה מלובש בזה? בזה מלובש השכל, שלמרות שאת רואה פה, אני, הוא, אבל זה אחד. עכשיו, אז את חווה פה חוויה עוצמתית, את חווה, הנה, המהות היא גזר. הלבוש החיצוני הוא הצורה של הגזר. עכשיו, אם את מתבוננת בזה,
את חובה שאת אלוהים, כי את אומרת, כן, זה, זה הזכיר לי שהצורות החיצוניות הם עדיין אני נשארת הראשון. מה הבן ממני? וזה הדבר הזה 100,000 פעם ביום. כל כמה דקות יש לך אחד כזה חדש. ובין לבין את נחה ונהנית, ואז עוד, עוד אחד. שכל הגזרים, המהות שלהם היא אחת. למרות שהם נראים שונים, אבל המהות שזה גזר, זה האלוהים. זה אותו אחד. כן, זה הראשון, הראשון. האחד. והלבושים... אז אני צריכה לעשות משהו? את צריכה, אני מסביר לך. תראי, הגזר הזה כבר היה קיים קודם. את עשית את הפעולה הזאת כבר 100 פעם קודם, אוקיי? נכון. אבל את לא חווית את זה אף פעם ככה. נכון. כשאת, אני אתן לך דוגמה, כשאת מסתכלת נגיד לשם ולשם, את חווה שני מקומות שונים. כן. את לא מבינה שזה באותו מקום. אבל, אבל, אבל אם זה רק לבושים שונים, אז כל המקום כולו הוא לבוש של דבר אחד, אז הוא באותו מקום. קשה לך אולי להבין את זה, אבל את מבינה כאילו אני קצת? אני יכולה להבין קצת, כי דיברתי על זה הרבה ברור, מאוד. ברור, ברור, אבל, אבל זה אותו, אבל תבין, זה, זה עוד פעם פנימיות לפנימיות, כאילו, כי אם את חובה... אבל אני לא חובה את זה, אני יכולה אולי לדעת... כי את לא רגילה להתבונן על זה. ההתבוננות. מה עומד מאחורי כל דבר? אבל אתה, כן. אז זהו, אתה אמר, אומר להיות אמיתיים. מה הכוונה להיות אמיתיים? הכוונה היא בשביל... תן לי את החוויה הזאת, אז איך אני יכולה להתכוון אליה? את לא אמורה להתכוון אליה, תמיד מסביר לך. את אמורה, נגיד כל דבר שקורה, למה זה קורה, מה זה מרמז, מה זה אומר לי, מה המשמעות של זה. אבל זה לא אומר לי שהמקום הזה והמקום הזה הם אחד. אני לא אמרתי לך שתגידי שהם אחד. כל דבר שקורה לך, דוגמה, את תראי, בכל תהליך יש בו שכל. יש סיבה למה הוא ככה ולא אחרת. כל דבר, את נגיד, יש סיבה למה עושים ככה ולא עושים אחרי, נגיד שני אנשים מדברים, למה הוא אומר ככה והוא אומר אחרת? מה הסיבה? אם את תפעיל את המוח שלך, מה הסיבה שהוא אומר ככה ומה הסיבה שהוא אומר אחרת, בסוף תראי שיש פה דבר יפהפה, שיש פה קסם. איך יכול להיות שאת תראי דבר אחד שופך לשניים? זה הקסם הכי גדול. שהוא גם קסם, שהוא גם יפה, אבל הוא גם, והוא גם גורם לך להיעלם לגמרי, כי כשאת נזכרת בזה שהכל אחד על סוג של נעלמת, וגם כשאת כאילו חוזרת, אז את כאילו נשארת גם אלוהים, כי אני יודעת, כן, אבל לפני שנייה הייתי באחד. עכשיו, אבל, אבל פשוט צריך להתבונן פנימה על ה... תראי, המציאות היא אותה מציאות, אוקיי? המציאות היא אותה מציאות, אבל להתבונן על הדברים. אני אתן לך דוגמה, נגיד, אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו את מדליקה את הגז, ואת מבשלת, אוקיי? עכשיו זה, עכשיו מה את חובה? את חובה אש שמחממת, נכון? נכון. זה חוויה, ואת גם כל פעם חובה אותו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, זה מדכא, זה מדכא, זה כאילו... כאילו מה, אני גם... כאילו מה יש פה? כאילו כל פעם אותו דבר, כאילו מה, אי אפשר משהו חדש, כאילו מה, זה, הדלקתי את הגז, עוד פעם, עוד פעם, כאילו זה משעמם, זה... נכון. זה הכלא. כאילו אין פה שום, שום דבר חי, כאילו זה גם חוזר על עצמו. עכשיו, קחי תרגיל לדוגמה, אוקיי? אז עכשיו מדליקה את הגז. את לוחצת ונדלק אש, ואת שמה עליה, נגיד, סיר, וזה מחמם. עכשיו, תשאלי את עצמך, מה קורה כאן בעצם? עכשיו, אני רואה, 1,000 פעם כבר ראיתי אש שמחממת. עכשיו, תשאלי את עצמך, למה אש מחממת? מה גורם לה לחמם? עכשיו, זה לא מורכב, אבל תתרכזי איתי, תעשי את זה, תחווי את זה. אם תגידי, אני מוכרחת להבין למה האש מחממת את הסיר, את תחוויץ, את תקבלי שכל, ואת, ואת פתאום תראי שזה בכלל נוצר מכלום, ואז את תחוויץ. לא, אל תזה, אל תזה. אני אומר, הנה דוגמה, הנה דוגמה. את רוצה להגיע למצב שכשתראי קיר, תחווי משהו חדש, נכון? את רוצה להגיע למצב שכשתראי אש שורפת את המים, מחממת את המים, שאת תחווי את זה אחרת, שלא תחווי את זה שורפת, תחווי משהו נוסף, נכון? אז רגע, כשמדליקה את הגז אני רואה אש, והאש אני רואה שהיא מחממת את זה. אני נותן לך דוגמה, עכשיו נגיד, נגיד ניקח אש ונשים נייר. את בטוחה ב-100% שזה הולך להישרף, נכון? אז זה דיכאון. כי את מבחינתך חיה בעולם קבוע, שהכל בו קבוע, שהאש תמיד שורפת, אז זה לא מעניין. אני לדוגמה, רגע, אולי פתאום עכשיו להתהפך. כי זה באמת יכול להתהפך, מה אתה יודע? עכשיו, איך אני הגעתי לחוויה כזאת, שכשאני רואה אש ורואה נייר, אני לא בטוח אם זה יישרף. בדרך כלל בעולם שאני חי בו זה נשרף. לא סגור על זה שישרף, אולי פתאום זה ישתנה. אז אני כל פעם חווה, תראה חדש, הנה גם עכשיו נשרף, גם עכשיו נשרף, הנה, עכשיו נוצר חדש.
למה אני חווה את זה ככה? כי אני שאלתי את עצמי, למה אני שורף את הנייר? אז גיליתי, עכשיו, מה אני שאלו? מה זאת אומרת? חמצן, חנקן, פחמן, כל הדברים האלה. אבל אם אתה מתבונן קצת פנימה, רגע, אבל מה גורם לזה להיות ככה? למה זה ככה? אם אתה מתבונן בזה פנימה, אז אתה מגלה שיש משהו שבכל רגע עושה שזה יקרה. אז אם אתה זקן, שאתה חושב שזה המשך של הקודם, אז זה אותה רגיל שהיא שורפת, אז אני לא מחדש לך שום דבר, הנה היא שורפת, מה זה אומר? זה לא אומר כלום, זה כל פעם אותו דבר. אז אני כל יום באותו בית, כל יום באותו מקום, זה לא אומר כלום. אבל אם אתה שואל, רגע, אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו את נגיד חוזרת הביתה, אוקיי? ואת רואה מולך בניין, את תכנסת לבניין. כן. עכשיו, את חובה, בניין, הייתי פה כבר 1,000 פעם, 100,000 פעם, נכון? עכשיו, שאני אתן לך שאלה, הבניין הזה עכשיו יש פה בניין. למה יש פה עכשיו בניין? עכשיו, תקשיבי, אני אומר לך מה לעשות. זה, ואם תעשי את התגיל הזה, שלא תגידי שלא אמרו לך. כאילו, הנה, את אומרת, אני מרגישה שאני מבאר, אני רוצה לחוות אוקיינוס, נכון? האוקיינוס זה החוויה האלוהית, האינסופית. עכשיו, אני אומר לך מה לעשות. את נכנסת לבניין, רב בניין. שאלי את עצמך, למה יש פה עכשיו בניין? אני מבטיח לך, שאם תביני למה יש פה עכשיו בניין, את תגלי שאת אלוהים, את תגלי שאת בניין. אבל איך אני אבין למה יש פה בניין? על ידי שלא תהיה, על ידי שלא תשאלי שאלות לא נכונות. תקשיבי שנייה, קודם כל תביני מה אני אומר. אני אומר לך, שאם את תשאלי את עצמך, למה עכשיו יש פה בניין, למה? ותכף אני אשאל אותך, תכף נעשה את זה, אוקיי? אבל אם תשאלי את עצמך, למה יש פה עכשיו בניין? למה יש הזאת עכשיו שורפת? למה היא שורפת? למה עכשיו כואב לי הרגל? למה עכשיו האוזן שלי אדומה? לא יודע מה, כאילו שאלות. את תחווי את זה אחרת, את תגלי משהו, את פתאום תראי עוד עולם מאחורה, זה כמו נגיד התיאטרון מובות, ואת אומרת, אבל למה המובה הזאת זזה ככה? למה היא זזה ככה? עד שאת רואה את הבימאי. רגע, ואז את אומרת, אבל למה הבימאי עושה ככה? ולמה הבימאי עושה ככה? עד שאת גם מבינה אותו. ואז כל מה שקורה, את פתאום מבינה את הבימאי, אז את חיה בעולם נוסף. את חיה בעולם, את חווה עוד עולם מאחורה. אז בהתחלה אני שאלתי ככה, ואז באמת הראיתי שזה לא אני, יש מישהו. עוד פעם התחלנו עם זה, את תמיד חוזרת לי על מה, על מה ששמעת בזה. שאני שואלת לך למה יש בניין, מה קשור למה אני עושה או לא עושה? מה זה קשור בכלל? שמישהו גרם לכך שאני אביא את הבניין, שאני אראה. לא, אני שואל שאלה אחרת, יש פה קיר... אני רואה קיר. בואי נדמיין את הבניין שאת נכנסת אליו. אוקיי, את עכשיו נכנסת, את עומדת בפתח של הבניין. אוקיי. מה זה בניין? בניין זה אבנים, עוד שעומדים. למה יש שם בניין עכשיו? מבחינתך, מה שאת אומרת, יש פה בניין. היה. תתרכזי. תעני לי למה שאני שואל. את לא, אחר כך, כשתשמיע, תראי שלא ענית למה שאני שואל. יש פה בניין. את עכשיו עומדת בפתח של בניין. למה יש פה עכשיו בניין? לא למה את חושבת שיש בניין. אני לא שואל למה את חושבת שיש בניין. אני אומר, יש בניין. למה הוא נמצא פה? כי... מישהו הביא אותו בטח. כי הוא היה פה מאתמול, משלשום, כי לפני 37 שנה, מישהו לקח בלוקים משם, ושם פה, ושם בניין, נכון? כן. זה נקרא חוויה של אדם זקן. שהוא אומר, זה המשך של... זה כבר 37 שנה נמצא פה. אני כבר חנוק, לא רוצה, רוצה אחד חדש. עכשיו אני אומר לך... זה נקרא חוויית זמן. זה נקרא חוויית הזמן. זה המשך של הקודם. הבניין עכשיו נמצא פה, כי הוא היה פה אתמול, כי הוא היה פה שלשום, כי הוא היה פה לפני שלשום. כי, ולפני 58 שנה, מישהו גם הביא אותו, עשה בלוק, וזה מסידר. זה נקרא חוויית זמן, חוויית מוות, שאתה כאילו רצוף. אין לך את היצירה. את לא, את לא חווה שזה, הנה, עולם חדש עכשיו אני נכנסת, אוקיי? עכשיו. עכשיו תסתכלי, עכשיו...